מול העיניים שלי אופנוען עם מורכב, דפק איזה 9-10 עיריות. נקראנו לרחוב בחולון עם חשד לפגיעות ירי. אנחנו ראינו רכב שעומד על המדרכה, בתוכו יש אדם שנראה בשנות ה-40 לחייו, שנמצא ירוי. אנחנו ביצענו מספר בדיקות, נאלצנו לצערי הרב לקבוע את מותו במקום. יש מספר נפגעי חרדה מקרב ילדים של בית הספר סמוך, שהם מטופלים על ידי צוותי מד"א וצוותי מורים במקום, ויועצת של בית הספר במקום, מיידעים את ההורים, כל טיפול שנדרש יקבלו.